סליחה, פה זה האוטובוס לרמאללה? כן, זו תשובה שדי נדיר לשמוע, אבל כמה מאות ישראלים עלו על אוטובוסים שכאלה מרחבי הארץ. איך קוראים לך? אלי. על מנת להגיע לביקור הזדהות מיוחד במוקטה שברמאללה, אליו הוזמנו אזרחי ישראל. יש לי מפעל בשיתוף פעולה פלסטיני-ישראלי, שנמצא בכפר על יד רמאללה. המפעל מייצר גומי. הם היצרנים ואנחנו המשווקים. כל יום שאני מגיע אז אומרים לי, אתה לא רוצה אותנו, אני אומר, נחיה ביחד, אבל אתם במדינה שלכם, ואנחנו במדינה שלנו. אני מרגיש אחראי. אני משלם אלפי שקלים בחודש, מיסים, וחלק מהמיסים האלה הולכים כדי להחזיק חיילים ולב אוכלוסייה אזרחית. ואני לא שלם עם זה. גם אני נהניתי להזמנה, בחשש קל, אני מודה, וזו הייתה עבורי הפעם הראשונה בה אני יוצא לגדה המערבית, אחרי ששירתי שם כחייל וכמפקד. אז ממש לפני כמה דקות עזבנו שטח ישראל, נכנסנו לרמאללה, אנחנו כאן בשיירה, יחד עם עוד ארבעה אוטובוסים שהגיעו מישראל, יחד עם כוחות המשטרה הפלסטינית, המוחברת, המודיעין הפלסטיני וגם כוחות אבטחת אישים פלסטינים, כולנו בדרך למוקטה, למפגש. האירוע הזה, אנחנו יכולים לבנות עליו. זה ייתן לנו תקווה. זה ייתן לנו מסר ברור וחד משמעית שיש פרטנר, יש מישהו אחר חוץ מברוך גולדשטיין, או ברוך מרזל, או סמורטט, שזה עכשיו שר חינוך ותרבות. אני לא חושב שאתם מסתכלים להיות גאים בו או בתרבות שלו, אבל זה מה שהוא יש. זה אולי לא מובן מאליו, אבל יש פרטנר גם בישראל. יש. בנימין נתניהו לא מייצג אותנו. אנחנו גדולים ממה שמנסים להציג, אנחנו חזקים מההסתה, ואנחנו לא הולכים לשום מקום. אני מאחלת לעם הפלסטיני שיזכו בעצמאות המיוחלת מוקדם ככל אפשר. ואולי את התקווה הגדולה ביותר מצאנו בצעירים, שלמרות שבאו מעט מאוד מהם, הם בהחלט הראו את הנכונות האמיתית שלהם לשלום. יגאל, אחד המארגנים של האוטובוסים של שלום עכשיו, אמר לי שנוסעים לרמאללה. קצת לחץ עליי, לא הייתי בטוחה אם אני באה, אבל בסוף הגעתי. האמת שהאירוע כזה הוא ממש מרגש, לראות פלסטינים וישראלים ביחד. מאוד מרגש, נותן תקווה. For me, I wasn't born believing in peace. I was jailed when I was 15 years old. I was in demonstration close to my school, and I was shot in my leg. My nerve was cut. I have a permanent disability in my leg, but I came here because this is what I want to see in the future. This is what I don't want to see to my kids. And I hope all the Israeli will do something for the sake of peace. ואם נראה לכם שהאידיליה הזו נמשכה לנצח, אז נאומו של אחד מרבני הזרם החרדי נטורי קרטה טרף את הקלפים באולם. מכוח התורה מצווים אנחנו לתקן את העוולות שנעשו כלפי העם הפלסטיני כביכול בשם העם היהודי על ידי השלטון הציוני האכזר. אין לציונים ומנהיגיהם שום זכות לייצג את העם היהודי או להיות דוברים משמו. סליחה, אנחנו המארחים כאן ואנחנו מחליטים מי ידבר. אבל חוץ מהמהומות, הצלחנו לשמוע גם קולות שממעטים לשמוע בתקשורת היום, קולות אחרים מהרשות. אליאס זנניר, סגן יושב ראש הוועדה לאינטראקציה, ענה לנו גם על השאלות הקשות. יכול לבוא ולהגיד אדם ישראלי, פשוט מן השורה, ולהגיד, גם הרשות הפלסטינית אומרת כאן ובאמת מצהירה באירוע כזה בהחלט שיש לה כוונות לשלום, אבל מצד שני, הרשות הפלסטינית משלמת למחבלים ונותנת לכל מיני תאים של טרור להתפתח בה, אבל בתכלס, המעשים שלה, הפעולות שלה, לא מביאים לשלום. בדיוק את הטענות האלה שהשמעת עכשיו כלפי הפלסטיני והרשות ומשלמת אסירים ולא אסירים והכל, אותם טענות, אני שומע אותם בצד הפלסטיני כלפי ישראל. החיילים שיורים, והיו המון מקרים שלא היה שום צדק בירי ושימוש בנשק חם נגד פלסטינים, והחייל עוד ממשיך לשרת בצבא, החייל ממשיך עוד לקבל את המשכורת שלו, הוא מתקדם ומתקדם. עזוב את צהל, עזוב את הצבא. אנשי המחתרת היהודית שנתפסו בתחילת שנות ה-80, איפה הם היום? כל אחד יש לו את התפקיד משלו.
חלק מהם אפילו יועצים וחברי כנסת. הבן של אחד מהם כתב באחד מרשתות הטלוויזיה, ברוך גולדשטיין, משפחתו, משפחת גולדשטיין, היא מקבלת היום ביטוח לאומי או לא מקבלת? בטח שהיא מקבלת. אז עשו אפילו, אני חושב שיש פה עניין מהותי בשימוש בוויכוח הזה. המפגש כאן במוקטעה ברמאללה הוא מפגש בין אליטות. אולי המפתח האמיתי לסכסוך הזה נמצא בכלל בידיים של האוכלוסיות שלא נמצאות כאן. Because I live in Ramallah, Ramallah it's somehow a modern state, but if you go to the poor area, you see people who doesn't have job. Like for the youth Palestinian, the rate of unemployment is 60%, which is so high. So people don't have job, people are desperate. People have other propaganda from other side, so they start to listen to it. My message for everyone is violence is not a solution. כשעומד בראש הליכוד, בן אדם שהוא מסית נגד ערבים, נגד הרשות, כשיש כזה כיפאון, אז כמובן שאין רצון להיות שותף לזה. ושני הצדדים מוכרים שהצד השני הוא שטן. ולשני הצדדים גם אין שום אופציה להאמין אחרת, אם זה הפלסטינים שעוברים יום-יום במחסומים הישראלים, ואם זה תושבי הדרום שחוטפים רקטות. המצב הוא כבר כל כך סבוך שצריך אור גדול של תקווה. אז כאן במוקטעה, הישראלים והפלסטינים מכירים, מדברים ביניהם, נפגשים, אולי מאמינים שיש עוד סיכוי קטן לשלום. מי שהגיע לכאן ודאי משוכנע בכך. אבל השאלה המרכזית היא איך מניעים חלקים גדולים בציבור, הן הישראלי והן הפלסטיני, להאמין בשלום הזה גם הם. גם הערב התשובה לכך נראית רחוקה מאוד.